הלכות אחרות. יש לו דינים אחרים, אסור לו להתאמה למתים, כמו שלכל אחד מאיתנו מותר, מה זה להתאמה למתים? להיכנס בית הפרות, לעמוד תחת אוהל המת, מי שלא יודע מה זה תומת אוהל, אם המת נמצא בר מינן, מת, מתחת, לאילן, והאילן מסך על המת, ואתה עומד מתחת לאילן, נתמת בתומת מת. כהן שעושה את זה, עובר שם ונכנס שם, לוקה, מקבל רב 39 מלכות. לא יתאמה. לא יתאמה זה לאו. אסור לו להיכנס לבית קברות, לעמוד תוך דלת עמוד של קבר, אסור לו. מותר לו להתאמה רק לשבעת קרוביו. שבעת הקרובים הם, אביו ואמו, אחיו אחותו, בנו ביתו, אשתו. שבע. זהו. ישראל, אתה להתאמה גם לשכן שלו ולמי שאתה רוצה. יכול להיכנס לבית קברות. כהן, אסור להישא אישה גרושה. אלמנה, מותר לו. אסור בגרושה, מותר באלמנה. כהן גדול גם באלמנה אסור. צריך רק בתולה. פילי פלאות. כהן אסור בגרושה, לא סתם. לא גרושה. ואישה גרושה מאישה. אישה, איש שלה. לא אישה גרושה מאישה. מה זה, מצעד הגאווה? אישה, איש שלה. אוקיי? זאת אומרת, אם התגרשה מבעלה, היא אסורה על בעלה. בעלה עצמו שגירש אותה, רוצה להחזיר אותה, אין חזרה. למה? היא גרושה. מה זה גרושה? היא גרושה שלי. אדוני, יש, קיבלה גט לתראות. בשביל זה, הגמרא אומרת שהכהנים הם מאוד עצבנים. כהנים רתחנים הם. יש להם טבע, הם כמו אש. יש גט מיוחד לכהנים. זה נקרא גט מקושר. אתם יודעים מה זה גט מקושר? הכהן בא לבית הדין, תגרש את האישה הזאת, אין לי כוח בשבילה, יאללה, תעשו לי גט. טוב, מביאים את סופר הדיינים, כתוב לו גט. כותב גט, כל גט רגיל כותבים את הגט, שתי עדים, תראות. הסופר כותב כמה מילים, קפל, תופר, תביא שתי עדים. תביא שתי עדים, חותבים. והם הולכים. עוד פעם הוא כותב, עוד פעם קפל, תופר. זה המעיים שלו יוצאות שכותבים לו גט. תביא עוד שתי עדים, גם על זה צריך לחתום. כל קיפול, כל פרק תקיעה. בינתיים הוא מקבל עצבים. טוב, אין לי כוח לגט הזה, לא מתגרש. למה עשו את זה? כי חכמים פחדו שמרושם מרוב עצבים עכשיו, הוא לא שולט בעצמו, יגרש אותה אחרי זה, יפקיע על החיים שלו. איזה אישה טובה, מה עשיתי? עשיתי זה מכעס. חכמים בכוונה עשו לו גט מקושר כדי שלא יאבד את ביתו. כל פנים, כל זה הבאתי על הדרך. אבל, באמת, יבוא השואל וישאל. אלא גודל רע, מה הולך כאן, תגיד לי, זה כהן זה משהו אחר. מה זה הדבר הזה? יש לו דינים אחרים, ואני דינים אחרים. תורה אחת תהיה לכם, כגר כאזרח הארץ. איך? איך יכול להיות, רבותיי, שני בני אדם, זה יש לו דין X, זה יש לו דין Y. מה הולך כאן? מה התסריט הזה? סתם כך, אפשר לשאול את זה על הרבה הרבה דברים, על העולם כולו, איך הוא נראה מבחינה רוחנית, כל הארצות, ואיך נראית ארץ ישראל מולם. ארץ ישראל קדושה מכל הארצות. אפשר לשאול את זה על ארץ ישראל עצמה. כל ארץ ישראל קדושה, ירושלים קדושה מכולם. אפשר לשאול את זה גם על ירושלים. ירושלים קדושה, הר הבית קדוש מכל ירושלים. אפשר את זה בתוך המקדש עצמו. הר הבית קדוש, קודש הקודשים, למעלה מן הכל. נא, לך כאן, תגיד לי. אפשר לשאול את השאלה הזאת גם על יהודים וגויים. מה זאת אומרת? זה גוי, זה... מה ההבדל? מה ההבדל ביניהם? זה חיה בשבע המצוות בני נוח. הוא יכול לאכול חזיר, יכול לבלות, לבלות וטרפות, יכול לעשות מה שהוא רוצה, שבע מצוות בני נוח, עבר מן החי לא לאכול, לא לקלל כלפי מעלה, חלילה, ברכת השם גזל, לא לגנוב, דינים, שיעמידו לעצמם דיינים ושופטים לפי דיניהם ולא לפי שולחן ערוך, ועבודה זרה לא לעבוד, גילוי עריות ושפיכות דמים, וזהו, חלאס. מה זה הדבר הזה? הייתכן רבותיי שני בני אדם, כל אחד משהו אחר, מה הדבר הזה? צריכים לדעת שכך בנה הקדוש ברוך הוא את עולמו. העולם מסודר בצורה כזו, כמו שתשאל אותי עכשיו. יש בעלי חיים שנמצאים בים, ויש בעלי חיים ביבשה. נכון? תגיד לי, אלה שבים, שביבשה ייכנסו לים, מה יקרה להם? ימותו.
אם תוציא את אלה מהים ליבשה, ימותו. נכון? יש בעל חיים שיכול לחיות רק בתוך האש. תוציא אותו מן האש ומיד מת. מי זו הסלמנדרה? הגמרא אומרת, אם תבעיר אש 7 שנים, בלי הפסקה, יוצא מהם מבפנים לתאה שנקראת סלמנדרה, שהיא מסתובבת בתוך האש. אם תיקח את הדם שלה, תמרח על גופך, תיכנס בתוך האש, לא תיקווה. אם היא יוצאת מן האש, מיד היא מתה. מה הולך כאן? כל אחד יש לו את המקום שלו ואת הסדר שלו. הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו לפי סדר קדושות. יש אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום. מי זה הקדושים בכל יום אלו חסילה? מי זה? זה לא המלאכים, זה אנחנו, עם ישראל. עם ישראל קדושים. קדושים תהיו כי קדוש אני, קראנו כך שקודמת. עם ישראל הם קדושים מכל האומות. ומי חמך כישראל גוי אחד בארץ? גוי אחד. מישהו יודע מה זה גוי? גוי זה עם. עם אחד? מלא עמים. לא, עם אחד ומיוחד. אין לו דומה. גוי זה משהו אחר לגמרי. יש לו רק נפש בהמית. אתה יש לך נשמה. אתה אדם גדול. זאת אומרת, רבותיי, כהן זה אחד שנבחר להיות... אתם תהיו לי ממלכת כהנים, כהנים זה שרים. מה זה כהן? כהן זה שר. הוא נבחר לעבודה בבית המקדש. כיוון שהוא נבחר לעבודה בבית המקדש, אתם יודעים? זה... אנחנו לא צריכים את הדברים האלה, אנחנו יודעים את זה בוודאות. כהנים זה משהו אחר לגמרי. במהות שלהם הם אחרים. המהות שלהם היא אחרת. ואפילו ב... בבדיקות של DNA, לכהנים יש DNA שאין לאף אחד. משהו אחר לגמרי. שזה רק לכהנים. רק הם. זאת אומרת שהמערכת שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו מסודרת בצורה מדוקדקת ומדויקת. יש עם ישראל, יש את הלוויים, ויש את הכהנים. כלי, מחזיק ברכה, כלי ראשי תיבות, כהן, לוי, ישראל. יש פה כלי. הכלי הזה מורכב משלושה חלקים. יש את הכהנים שהם למעלה. לא, שאף אחד לא יבין מני כהן למעלה, אז זה אומר שישראל הוא קטן. חלילה, לא, ממש לא. הכהן הוא למעלה, אבל נגיד לכם יותר מזה. מצד שני, הגמרא אומרת על הפסוק, יקרה היא מפנינים, וכל חפציך לא ישבו בה. מי יקרה מפנינים? התורה. יקרה מפנינים? תגידו לי, זה... אחד יבוא להגיד לך, שמע, אבא שלי יותר יקרה מפנינים. תגיד, אתה מוכן למכור את אבא שלך בפנינים, או ביהלומים, או במשהו? כאילו, מה אתה נותן לתורה בכלל, הערך של כסף? זה הרי בדיחה אפילו לא. יקרה היא מפנינים. אחד בא למישהו ואומר לו, תשמע, אתה יותר יקר מבפלה. רואי, מה אתה מסתכל, אתה ביזית אותו. מה זה יקרה עם פנינים? ההשוואה הזאת היא בדיחה. אומרת הגמרא, לא הבנת. יקרה היא מפנינים, פנאי פנים. פנינים, פנאי פנים. ממזר תלמיד חכם, קודם לכהן גדול עם הארץ. אתם יודעים מה זה כהן גדול? כהן גדול זה המורם. זה שאסור לו להתחתן אפילו עם אלמנה, הוא צריך להתחתן רק עם בתולה, והוא היחידי שנכנס למקום הקדוש ביותר בשנה, פעם אחת בשנה, היחידי שמותר לו להיכנס. ואם יש ממזר שהוא תלמיד חכם, הוא קודם ובעלה יותר מכהן גדול עם הארץ. כהן גדול שהוא לא תלמיד חכם, הוא עם הארץ, זה יותר מזה. וזה נאמר יקרה מפני פנים. אפילו שזה נכנס לפני ולפנים לקודש הקודשים, זה יותר גדול ממנו. יש אנשים בולבלים חושבים שממזר, זה בן אדם לא נורמלי. זה ממש לא נכון. ממזר זה יהודי רגיל. מה, הוא לא מצטרף במניין? מי אומר את השטויות הללו, רבותיי? מה, כתוב שהוא לא יבוא בקהל. מה זה לא יבוא בקהל? לא יבוא בקהל שהוא לא מצטרף במניין? קשקוש. לא יבוא בקהל זה אשור להתחתן עם יהודיה. זה לא יבוא בקהל. אסור לממזר להתחתן עם יהודיה. אסור. גם דור עשירי לא יבוא לו בקהל השם. אסור. ממזר מותר להתחתן עם מי? או עם ממזרת כמוהו, רק שזה לא טוב עם רבים ממזרים, או שמתחתן עם גיורת. למה? כי על גירים לא נקרא קהל. זאת אומרת, רבותיי, ממזר יכול להיות תלמיד חכם, ירב שמיים, צדיק יסוד עולם. ההורים שלו עשו משהו שלא יעשה, אבל הוא... איש רגיל, חוץ מזה שאסור להתחתן עם
יהודיה, כן? הכל רגיל. מותר להתחתן עם גיור? אסור לו. התחתן עם יהודיה, זה נכון, לא יבוא בקהל. לקהל זה התחתן עם יהודיה. אבל חוץ מזה, יהודי רגיל יכול להיות צדיק יסוד העולם גם. לכן, יש מערכת כזו, רבותיי, שאתה צריך להתבונן בה ולראות. הלו! יקריי מפניני וכל חפציך לא ישבו בה. כהן גדול, נכון, זה מעלה. אבל אין למעלה מהתורה. התורה למעלה מן הכל. אין דבר בעולם יותר גדול מן התורה. אין. זה הכי גבוה שיש. כתר תורה עולה על כולם. כך אומר התנא באבות. אין יותר גדול ממנו. כשאנחנו מתקדמים עם מתן תורה, ואדם מבין מה זה כתר תורה. מה זה כתר תורה? מה יש לך כתר על הראש? כתר תורה פירושו של דבר שאתה נעשה תלמיד חכם. שאתה עוסק בתורה. שאתה מתייגע להבין את התורה. שאתה קובע לעצמך עיתים לתורה. שאתה מתנזר מן העולם הזה בכמה שאתה יכול ועוסק בתורה. שאתה משתדל לדעת את דיני התורה ואת ההלכות של התורה. עיקר לימוד התורה זה לימוד ההלכה. אוהב אדוני שערי ציון מכל משכנות ירושלים, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא אוהב את השערים המצוינים בהלכה. ללמוד את ההלכה, לדעת את המעשה אשר יעשו, מה מותר ומה אסור. איך עושים את הדברים? איך נוטלים ידיים? מה הדין בדבר שתילו בטיבולו במשקה? מתי צריך ליטול ידיים? מתי לא? וכן על זה הדרך, כל מיני דינים, והלכות תפילה, והלכות קריאת שמה, והלכות ברכת המזון, והלכות ברכות, והלכות הלכות והלכות והלכות, אם זה בשולחן ערוך של אורח חיים, ואם זה ביורה דעה, ואם זה חושן משפט, כל ההלכות כולם, ואם זה בחלק של אבן העזר, זה לא משנה. ללמוד את התורה, לדעת את המעשה שיעשה. למה? עצם לימוד התורה, ידיעת התורה, יש בו מעלה גדולה, זה דין, ועוד דבר, עצם מקסק התורה, יש לך ברכה גדולה אצל הקדוש ברוך הוא, מצווה גדולה שאתה עושה, ותלמוד תורה כנגד כולם. אבל צריכים לדעת, רבותיי, העולם שלנו מסודר בצורה מדויקת ומדוקדקת עד להפליא. גוי בנוי אחרת ואתה בנוי אחרת. מי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. עם ישראל לא דומים לכל העמים. שרבה חרבנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. השלמות של היהודי זה כשהוא עוסק בתורה. השלמות של היהודי זה שכשהוא עוסק במצוות. חטא, אף על פי שחטא ישראל הוא יהודי. הוא עדיין נעלה יותר מן הגוי. הוא יכול להיות מלוכלך. הוא יכול להיות לא נקי, אבל על ידי ניקיון חוזר לעצמו. ויכול להכפיל את זכותו במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים בורים, הם יכולים לעמוד. זה רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא סידר את עולמו בצורה מדויקת ומדוקדקת עד להפליא, בין אם זה בעניינים גשמיים, בעלי חיים, מרמסי האדמה, מן המעופפים את קטנים, עד המעופפים הגדולים, מה שלא, העולם שלנו מדויק. אין בעולם שלנו משהו שלא חיסר בעולמו כלום, בירחנו בחודש ניסן ברכת האילנות, שלא חיסר בעולמו כלום. אין בעולם חוסר. אין דבר כזה. העולם מדויק ומאוזן. ידעו לכם רבותיי שכריחו ברע איזון בבריאה. יש איזון. יש אכברים, יש חתולים. שלא יהיו יותר מדי אכברים. אז יש מישהו שיוכל אותם. יש איזון בבריאה. יש טורף ויש נטרף. לעולם רבותיי במציאות לא יהיה שהטורף יטרוף את הנטרפים והם יתקלה המין הזה. אין דבר כזה בתורה סכנת הכחדה. אין. מי שמכחיד זה בני האדם. אבל אם הייתם משאירים את העולם סטטי, בחיים לא היה נכחד שום מין. גם לא בדוח המים. גם בדגים שיוצאים והם אוכלים טונות של דגים קטנים, לעולם לא יכחד המין. זה מטורף. כי יש כאן בעל הבית שעשה איזון מדויק עד להפליא. בין טורף לבין נטרף. הכל מסודר עד להפליא. לכל דבר יש תכלית. לכל זרע, לכל עץ שיש בו זרע, יש לו תכלית איפה הוא ינחת ואיפה הוא יגדל. יהיה המשך לאותו המין. הקדוש ברוך הוא ברא עץ פרי, עושה פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ. פעילי פלאות. איך אדם יכול להיות מטורף לדבר ולומר שהעולם הוא מקרי? מקרי? איך יש המשכיות? איך בדיוק יש זרע? ולא רק זרע, יש לך עץ שהוא זכר, יש לך עץ שהוא נקבה,
יש את זית זכר, יש את זית נקבה. יש תמר זכר, יש תמר נקבה. אם לא יעברו האבקנים מהזכר לנקבה, לא יצא לעולם פירות. הזכר לא מוציא פירות. מי מעביר את האבקנים? יש לך הרבה שליחים למקום. יש לך עטלפים, הוא בא לאכול פה ועובר לשם. מעביר את האבקנים. יש לך פרפרים, יש לך יתושים, יש לך דבורים, יש לך צרעות. שתבח שמו לעד, עולם מדויק עד להפליא. אין משהו רבותיי ש... איך אדם יכול להסתכל על הבריאה ולהישאר אדיש? איזה סדר מופתי, איזה דיוק, איזה יופי. לא חסר בעולמו כלום. אני תמיד אומר, אנשים מדברים על הבריאה, כאילו זה, הלו. תעשו את הבדיקה הכי פשוטה בעולם. בסדר? אנשים, וואלה, בא לי לעשות אקווריום בבית. אח שלי, אקווריום, צריך להבין בו. כי אם לא תבין, אתה יכול להשקיע המון כסף, בהתלהבות גדולה, אבל אתה נכון לשברון לב גדול. ימותו לך מלא דגים, ואתה לא יודע למה, כי אתה לא מבין כלום. כמה שתנסה לחכות את הטבע, לעולם זה לא יהיה כמו הטבע. לעולם לא. מערכות, רבותיי, מישהו, אני מדבר איתכם על, על, על אקווריומים פשוטים של מים מתוקים, עם דגים, דגי להקה או דגים טורפים, וזה לא משנה מה. זה עוד פשוט. שאנשים שעושים מים מלוכים, שם זה כבר מקצוע אחר לגמרי. שם אתה צריך להיות כמו, כמו מדען, כמו, כמו איזה פרופסור. לעשות דגימות מים ולבדוק. יש אנשים שיש להם באקווריום דגים בשווי 300 אלף שקל, 400 אלף שקל. רבותיי, שם הזעזוע במים, טעות אחת, מתים לו דגים, זה לא אחד מת. סריה, הוא יושב שבעה. זה לא, זה שבעה זה. הוא מפסיד מקחת 50, 60, 70 אלף, מטורף. מערכות על גבי מערכות, אם זה פרויקט חלבונים, ואם זה סאמפ, שמאמפ, מי שמכיר את הדברים האלה, מטורף. יש כאלה שרצו לחכות את הטבע, בכלל אם רוצה לגדל שם בפנים, בתוך המים שלו גם חסרי חוליות, זה מטורף! אתה צריך מערכות על גבי מערכות, והלוואי שזה יעבוד. הלוואי! יש כאלה שקונים מנורה, אתם אומרים מנורה, מנורה לאקווריום, של מים מלוכים, המנורה עולה בסביבות 100 אלף שקל. למה? כי זו מנורה מיוחדת, שהיא דולקת כמו השמש. זאת אומרת רבותה, יש שם מנורה, שהיא עושה לוט השחר, נצח חמה, בצהריים פול, ולאט לאט, בכיבוי גם הוא יורד לאט לאט כמו שקיעה, בצאת הכוכבים. מטורף! לחכות את הטבע. האם זה יהיה כמו בטבע? תשובה, בחיים לא. עם כל המערכות, עם כל הכסף שלך. לך לים, אין שם אף אחד. אין שם פורק חלבונים. אין שם שם, שמה, פם, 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 אין כלום. וזה עובד כל כך מדויק. היא מלא. איזה יופי. השמש חודכת מבעד לעננים, יוצאת החוצה וחודכת בתוך המים, ומצמיחה שמה את שוניות האלמוגים ואת מה שאתה מדמיין ולא מדמיין. והכל כל כך מדויק עד להפליא. אין מחלות במים בים, אין דבר כזה, אין דג חולה בים, אין מציאות כזאת. אלא אם כן נשכו אותו, הוא יאכל על ידי חברה. מחלות יש באקווריום של בני אדם, כי זה מים עומדים. מה שלא תעשה סנטות זה יהיה מים עומדים. ואפילו אנשים שיעשו מערכות בחיים, זה לא יהיה כמו בים. בחיים. לא כמו בים, לא כמו בנהר, לא כמו בשום מקום אחר. לי אפשר לחכות את הבריאה של הקדוש ברוך הוא בחיים. אתה יכול לנסות, אתה יכול אולי להצליח במעט, אבל בחיים זה לא יהיה דומה ולא דומה של דומה. סיום הרום עיניכם אומרים רומי ברא אלה. אז העולם שלנו רבותיי הוא מדויק ומסודר עד להפליא. יש בתוך הים דו תאים ויש חד. מדויקים. יש אחד שמסוגל לחיות רק במים, יש אחד שיכול להיות גם במים וגם לצאת החוצה, כמו הצפרדעים. הכל מסודר עד להפליא. הדג קיבל זימים, וזה קיבל יכולת להיות במים וצריך לעלות למעלה לקחת אוויר. יש יונקים. בוא נע, מי ברא אלה? מי סידר את כל הבריאה באופן כזה? אותו אחד שסידר את הבריאה, הוא סידר גם את העולם בצורה מדויקת. יש גויים, אומות העולם הם נקראו, אבל יש גוי אחד. וזה אתה. וזה אני, וזה אנחנו, בתור יחידים ובתור חברה. ומה אנחנו מצווים? להיות שונים מן הגויים. קראנו פרשה קודמת, ולא תלכו בחוקות הגויים. אתה שונה, אבל גם הוא עושה. כי תאמר בלבבך, איך יעבדו הגויים האלה את אלוהים ועשה כן גם אני.
איך התורה הפרשה הקודמת אומרת? אני השם אלוקיכם כמעשה ארץ מצרים אשר שרבתם באוך, מעשה ארץ כנען לא תעשו. אני השם אלוקיכם. והתורה מתחילה למנות את כל יסורי העריות. תדע לך, כי את כל המעשים האל עשו הגויים אשר לפניכם, ועקוץ בם. אני שונא זימה. אני זרקתי אותה מפה. ולא תקיע הארץ אתכם כאשר קעה את הגוי אשר לפניכם. יש אנשים שאומרים, עזוב, נמאס לי מארץ ישראל, אני מאגר. אתה לא מאגר, אח שלי. ארץ ישראל פשוט נתן לך ביתה, מה חרוף מפה. ארץ ישראל לא רוצה אותך כאן. זה לא שאתה לא רוצה, ארץ ישראל לא רוצה אותך. המדרש אומר שארץ ישראל, שבוע שעבר היום עצמו. בארץ ישראל זה שמחה גדולה מאוד מאוד. להבין מה זה מעלת ארץ ישראל. המדרש אומר, ארץ ישראל זה כמו בת מלך. בת מלך היא מאוד עדינה. ואם אתה נותן לה מאכל שלא ראוי לה והוא קצת מאוס, היא מקיעה אותו, לא יכולה מרוב העדינות שלה. ארץ ישראל היא עדינה, היא קדושה. כל דבר קטן גורם לה לוואו, החוצה. או לגרות בך את העמים, ואז זה יסניע אותך, יסניע עליך את המקום שאתה תלך, או שהיא פשוט תקיע אותך חוצה, תתן לך הרגשה שאתה לא רוצה להיות כאן. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, שאני בן לעם ישראל, אני צריך להיות שמח, צריך להיות מאושר, בעצם זה שאני בנו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וזכיתי להיות, לא סתם, אני גם מכיר את הקדוש ברוך הוא. כמה מתוך העולם הם יהודים? הרי זה אחוז קטנטן, העולם היום עונה כ-8, אולי 9 מיליארד. כמה יהודים בכל העולם? 16 מיליון? אולי. זה אפילו לא מעשרות גם. אנחנו כלום. כלום. לא מרובכם מכל העמים חשק אדוני בכם, כי אתם המעט מכל העמים. צריכים לדעת, אם יהודי לא יעריך את עצמו נכון, אז הוא לא יעשה מצוות. אם יהודי לא יעריך את עצמו נכון, לא אכפת לו לעשות עבירות. אתם יודעים, אדם שאין לו מה להפסיד, זה האדם הכי מסוכן בעולם. הכי מסוכן. שיש לך מה להפסיד, אז תדע שגם יש לך מה להעביר. יש לך על מה לחיות. מי שאין, איך אמר מי שאמר? מי שאין לו על מה למות, אין לו גם על מה לחיות. פעם היה לאנשים על מה למות. אתם יודעים, אפילו אצל החילונים, פעם אומרים, טוב למות בעד ארצנו. מי רוצה היום למות בעד ארצנו? ספרו לי. בואי נה, תן להם את האדמה, מה יש לך? תן להם. מי שבא למות, תן להם את האדמה. היום אין פייטרים. היום אין אידיאלים. נגמרו התקופות של אידיאל. היום אין כלום. היום הכל חלול ונבוב. למה? כי אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות נשברים. המציאו לעצמם כל מיני משפטים וחוקים של גויים. חיים כמו גויים, אוכלים כמו גויים, שותים כמו גויים, מוזיקה כמו גויים, תספורות כמו גויים, בגדים של גויים. הכל גויים. איבדת את הערך היהודי שלך, אתה לא מבין מה אתה שווה. כיוון שאתה לא מבין מה אתה שווה, אתה לא מעריך את עצמך נכון. מי שיש לו ביד מרגלית, אני אספר לכם סיפור, אני רוצה שאנחנו נבין על מה אני מדבר. אני בכוונה נכנסתי ככה מלמטה, אני רוצה שנבין על מה אני מדבר. היה אחד מגדולי ישראל, קראו לו רבי חיים קרייזווירט. הוא היה יודע את כל התורה כולה בעל פה. פלא פלאות. הרב עובדיה עליו שלום היה מעריך אותו פעילי פלאות. הוא מספר סיפור. הוא אומר, אני, היה לי כל הזמן קושייה גדולה בראש. אתם יודעים, עכשיו אנחנו קוראים פרקי אבות. בתוך פרקי אבות כתוב שהתנא באבות אומר, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום שנאמר, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום שנאמר, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. בואי נה, זה חביבות זה, השם קורא לי בן שלו, אימאלה, אימאלה. ומה כתוב בהמשך? חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. שואל הרב, את הקטע הראשון הבנתי. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, אוקיי. מה זה חיבה יתרה נודעת להם? מה זה ההמשך הזה? נראה לכאורה כחסר משמעות. התנא באבות לא כותב מילים סתם. אין מציאות בפרקי אבות או בדברי חז"ל מילה אחת שהיא לא מדויקת. אות,
לא כתובה לחינם, אות. כמו שבתורה אין אות בחינם, גם בתוך דברי חכמים, כל אות וכל קוצו של יוד מדויק עד להפליא. אין מילים סתם. יש סופרים כותבים לך 18 מילים, אותו דבר בשביל לא תדף. לא, מדויק. כל מילה היא מדויקת ומדוקדקת. אז מה כתוב כאן? מה זה חיבה יתרה נדעת להם? לא הבין הרב. אומר, שאני מתהלכתי עם קושיית שהקדוש ברוך הוא נתן לי תירוץ במציאות. לראות אותו. מה התירוץ? תשמעו. אומר הרב, אני הייתי בחוץ על הארץ, באירופה. התחיל כבר ריח של אבק שריפה באוויר. המלחמה, מלחמת העולם השנייה כבר הגיעה. ונהיה בלגן, אנשים התפזרו, התפרדו. יום אחד אני יושב בביתי, דופקים לי בדלת. אני ניגש לדלת, פותח את הדלת, ומולי מה? פותח את הדלת, ניצב מולי יהודי ישיש, זקן. כבוד הרב, אני רואה, זה שכן שלי, הזקן. כן, הרב, כן יהודי. כנס, אני יכול להיכנס? בוודאי, כנס. שב, אתה רוצה תה? לא באתי, את פה בשביל תה, אני גר פה. אני רוצה לבקש מהרב אם אפשר, שהרב יעשה לי טובה. אמר בשמחה, בבדיוק, מה אני יכול לעזור? כבוד הרב, אין פה מישהו שאני סומך עליו חוץ ממך. הוא אומר שהוא מרגיש שהקיצו קרב. המשפחה התפזרה, אין לו אף אחד. יש לו בן שהוא לא יודע איפה הוא. ויש לי פה מספר חשבונות בנק שיש לי שם כסף. הייתי רוצה אם הרב יכול לשמור את זה, אם יפגוש את הבן שלי שייתן לו את זה. בשמחה רבה. אם אני אפגוש אותו. כמה זמן שזה ייקח, ייקח. אמר לו, בסדר, העיקר אם תפגוש אותו, תן לו את זה. הרב הכניס את זה שם אצלו בבית, סגר וזהו. עברו מאז 25 שנה. לא שנה, לא שנתיים, 25 שנה. וזה הרב כבר שכח מזה. יום אחד הרב נוסע ברכבת, עולה לרכבת, נוסע. נוסעים. לא נמצא הדרך. הדלת נפתחת, נעצרת הרכבת בתחנה, עולה מאן דהוא. מי זה המאן דהוא הזה? בחור. עני מרוד, מרופט ומרושל. הבגדים שלו קרועים ובלועים, נקבים נקבים, חלולים חלולים. השערות שלו כאילו שפכו עליו ביצים, כל דבק, לא התקלח 200 שנה. מצבו חמור. הרב, אומר טוב, שם יעזור לו. אבל מה? על המזל בא יושב בדיוק ליד הרב. איך שהוא יושב ליד הרב, פתאום מסתובב אליו ואומר, מכירים את זה? אתה הרב, נכון? מכירים את זה? אתה הרב, נכון? כן. תגיד לי, כבוד הרב. תגיד לי, כבוד הרב. אני רוצה לשאול אותך שאלה. הוא אומר, כן. עד מתי? עד מתי? הוא אומר, תראה איך הוא נראה. מסתובב ברחובות, רעב ללחם, פעמים שימים שלמים לא בא טיפת לחם לפיו. פעמים אפילו צמא למים. לישון? מי מדבר על לישון? ישן על ספסל, שעה שעתיים בא הפקח מגרש אותו. הולך לפארק ישן על הדשא, בא שומר מעיף אותו. אין לו עבודה, אין מה לא מחזיק, אין לו שקל. מצבו בחירה. להתקלח? לפעמים שבועיים לא מתקלח. צרה צרורה, הרב, מה יהיה? תגיד לי. תעזור לי. אומר לו הרב, השם יעזור. אומר לו, זה שהשם יעזור אני שומע כבר 25 שנה. אבל מתי הוא יעזור? הוא אומר לו, תשועת השם, כי יעף עין. הוא אומר לו, אתה לא יודע כמה פעמים רפרפתי בעין כבר. איפה זה? הוא אומר לו, תראה, צריך לדעת שכל מה שהשם יתברך עושה לטובה הוא עושה. אנחנו לא מבינים דרכי שמיים, אף אחד לא יודע איזה גלגול זה, גלגול אחר. אף אחד לא יודע מה הוא בא לתקן. אבל בעזרת השם יתברך יש מצב שפתאום הכל מתהפך לטובה. הכל מתהפך לטובה. אתה לא יודע כלום. בן אדם היום למטה, מחר למעלה, אחד הפוך, למעלה, פום, למטה. אתם יודעים, שמעתי, לא ידעתי את זה, שמעתי את זה, הזדעזעתי. תשמעו מה שזה. היו כאלה פה במדינת ישראל, בגלל הרפורמה, אמרו, אנחנו לא נשקיע במדינת ישראל. הלכו, השקיעו כסף בבנק, מארצות הברית. הפסידו את כל הכסף שלהם. מה כשהוא אמר להם? יפה, רפורמה, אני אפרום אותך. מה אתה עושה? לא נשאר להם גרוש. תשמעו סיפור שהיה בבני ברק, שמעתי את זה שבוע שעבר, השתגעתי. אמר לי, רב, שמעת? אמרתי לו, מה?
אמר לי, היה בן אדם אחד, תקשיבו טוב, בבני ברק, אדם תותח רציני. הוא אוסף כסף לחלק לאברכים בשר לחג. חלק לאברכים, שאין להם יכולת לקנות בשר. הוא היה צריך, בשביל הכמות של הבשר, שהוא הזמין 10 מיליון שקל. אתם שומעים? 10 מיליון. טוב, מה עושים? הוא מתקשר למישהו בארצות הברית שיש לו קשר איתו והוא עשיר גדול והוא תורם בכיף. אמר לו, תעשה לי טובה, אני לא יודע מה לעשות, אני התחייבתי, כבר הזמנתי ואין לי כסף. מבינים? הוא הזמין, אין לי כסף. מה אני עושה? אמר לו, כמה מדובר? אמר לו, 10 מיליון. אמר לו, קיבלת, שלח לו 3 מיליון דולר. זה היה, למגנית, יום רביעי. שלח לו את הכסף, זה קנה את השילם, חילק לאברכים. למחרת. זה היה מיליונר, כל הכסף שהיה לו בבנק, הלך. הוא מתקשר אליו, הוא אומר לו, אחי, תודה רבה לך. הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, בזכותך לפחות הצלתי 3 מיליון דולר. נתתי לאברכים, אם לא, גם זה היה נשאר בבנק. אמר לו, תודה רבה. הוא אומר לו, נשאר לי מכל החשבון שהיה לי, 100 מיליון, נשאר לי 100 דולר. אתם שומעים מה זה? אנשים, אני. השם מורישו מאשיר, משפיל אף מרומם. אתה בטוח במשהו. אנשים באים, אני. אמרו לי שאיזה אהבל אחד שעושה רעש כל היום בטלוויזיה, והוא הפסיד שם, לא יודע איזה סכום, הפסיד כל הכסף, מאז לא שומעים אותו. אני לא יודע מי זה, לא יודע מה זה, רק ככה סיפרו לי. אבל שאני אומר, אף אחד לא יודע. הכל יכול להתהפך בשנייה. אין ביטחון. אין ביטחון. בקיצור, רבותיי, הרב אומר לו את זה, טוב, מתחילים לגלגל שיחה, מאיפה אתה, מה אתה, מי אתה, מה אתה? הרב שואל אותו, איך קוראים לך? אמר לו, שלמה. שלמה. מה המשפחה? בוא נגיד, הוא אומר לו, שלמה בייקר. בייקר. איפה גרו המשפחה שלך? הוא נותן לו את הכתובת. I can't believe it. שלמה בייקר. יש לך תעודת זהות? מוציא לו תעודת זהות מזמן התרפ"ח. מאוהה, זה צריך משקפיים של ריתוך לחפש מה כתוב שם. וואלה, הוא רואה, זה השם שלו, זה השם של אבא שלו, זה אבא שנתן לו את החשבונות, זה הבן העובד, שהוא מחפש לו 25 שנה. יש כסף בבנק, והוא לא יודע שיש לו כסף. בוא. בוא נרד מהרכבת. אומר לו, מה נרד? בוא נרד. אל תדאג, בוא. יורד אותו מהרכבת, אומר לו, אתה רעב? אבל אני מזמן כבר לא רעב. אני עברתי את הרעב כבר ב-100 שלבים. אני מרחס לך למסעדה, אני אוכל את המלצר. ולא טוב? בוא תאכל את המלצר, בוא. נכנסים לסעדה, אומר לו, הרב, אין לי כסף. אומר לו, אני ביקש לך כסף? כנס. מה אתה רוצה, אדוני, לאכול? מה שאתה רוצה. הכי יקר תזמין. אומר לו, הרב, אני אגמור לך את הכיס. אומר לו, הכל בסדר, תאכל. הוא בא למלצר, אומר לו, לא משנה באיזה סדר תתחיל, רק תביא הכל. זה מזכיר לי שפעם אחד הגיע למסעדה, שמן, בטטה, אמר, תביא צלחת גדולה של אורז, תביא 15 קבבים, תביא 30 סטייקים, תביא סלט כזה, תביא קערה של צ'יפס, תביא. קיצר עשה שם כמו אולם. אומר לו, תגיד לי, את כל זה אתה אוכל לבד? אומר לו, מה פתאום, עם לחם? לבד? אתה השתגעת. מה לבד? מה פתאום לבד? אתה לא נורמלי, פתאום, לבד, תן לאכול. תביא חומוס לנגב, תביא איזה קערה חומוס. בקיצור, רבותיי, זה אומר, תביא, הוא יושב אוכל. הבן אדם מסכן, יוצא לו עיניים מאחורים שלו. אכל, אומר, עכשיו, מה שאתה רוצה לשתות, תשתה. תביא יין. כמה עוד שמה? לסביעך רחמנה, כיחיד עשביעתן. שהשם יסביע אותך כמו שהסבעת אותי. הרב שלם, יוצאים מחוצה. אומר לו, הרב, רגע, עכשיו צריך ללכת להסתפר, איך אתה נראה? זה היה כאילו איזה, אני לא יודע מה. הכניס אותו למספרה, הוא הלך הביא עם כסח הדשא. מכונה אי אפשר, זה בר מינן, נהיה לו ליפה במוח שלו. גיליח אותו, וואלה, על הכיפק. אמר לו, עכשיו צריך בית מרחץ. אתה אחרי מקלחת, כולך מנוחלך. בית מרחץ, הכניס אותו, סעון הזה, ההוא בפנים חכה שעתיים בחוץ, זה היה צריך גרניק לנקות אותו. ואני כולו בר מנן, יש עליו דן, ספרדי עקינים, כל מכות מצרים על הבן אדם. וואו! זה יוצא החוצה,
וואלה, הוא לא מכיר את עצמו, החיים שלו לא התקלח ככה. מרגיש נקי, מריח טוב, רגיל לריח שהשם יעזור. אסור לברך לידו ברכה במרחק 50 מטר. אומר לו, הרב, עכשיו, חסיד חנות חליפות. מה אני אהיה איתך, הרב? בוא, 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 חנות חליפות. אדוני, דוד לו חליפה. זו חליפתו, תמורתו, כפרתו. מדד לו חליפה, הביא לו חולצה, הביא לו נעליים חדשות, הביא לו עניבה, יצא החוצה. לא תכיר אותו, נראה עורך דין. לפני דקה היה נראה רחם השם, לפני דקה היה נראה את השם אנוש עד דקה, ועכשיו, מה זה כל זה הרב? בוא, בוא, תשאל שאלות. עוד מעט הכל יתבהר לך. בוא נעלה לרכבת בכיוון ההפוך. טוב, קח אותי. אל תשאל שאלות, אמרתי לך, בוא איתי. נוסעים, הרב, אתה לוקח אותי ליד הבית שאני נולדתי. יש לי בשבילך דרישת שלום מאבא. אתה הכרת את אבא שלי! אמר לו, כן. והוא גם השאיר לך איזה מזכרת. מזכרת מאבא, או. נז בפנים, הרב פותח את הארון, נותן לו חבילה מסמכים, אומר לו, אבא השאיר לך את זה. זה כסף בבנק, אני לא יודע כמה יש שם. זה אמר, בטח, יש שם איזה 200 דולר. הוא הלך לבנק, היה שם הרבה כסף, אפשר לעשות שבת, 250 מיליון דולר. שמעתם את הסכום? 250 מיליון דולר, בן אדם, מיליארד, מיליונר, תורף. הוא חוזר לרב, אומר לו, הרב, קח את הכסף, מה ששילמת עליי. הכל, קח! אומר לו, היה 250 מיליון דולר. אומר הרב קרנסבירד, שאלתי את התלמידים שלי, תגידו לי, האיש הזה, העני המרוד הזה, האביון הזה, האיש הזה, האומלל הזה, שאין צרה בעולם שלא הייתה עליו, מה הוא היה באותם 25 שנה? אחרי הכסף היה בבנק מוכן לו, כבר לפני 25 שנה שם נתן לו את זה, לרב. ובאותם 20 שנה מה הוא היה? אני הוא עשיר. אז כולם צעקו, הוא עשיר, אמרו, 25 מיליון דולר. אמר להם הרב, טעות. הוא היה 25 שנה עני מרוד. אמר הרב, יש לו כסף. אין לו כסף. מי שיש לו כסף ולא יודע שיש לו כסף, אין לו. מי שיש לו 250 מיליון דולר והוא לא יודע שיש לו, הוא חי כמו אני, אז הוא אני. יש לו. אין לו. אדם שמצא עכשיו רבותה יעלום גדול, ששווה בעולם 250 מיליון דולר, ככה הוא מוכר אותו. בשנייה, בלי נעיד אפף מוכר אותו. אבל הוא לא יודע שיש לו ביד יעלום של 250 מיליון, הוא חושב שזה אבן, שבמקסימום אפשר לשחק איתה ככה, אתם יודעים, קרוב לקיר. הוא מעריך אותה אולי בשקל. מה יש לו ביד? שקל. למה אתם יודעים למה הוא ימכור את זה בשקל? אמר הרב קרנסבירד, רבותה עכשיו תבינו, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, תדע לך, חביבים ישראל שנאמר, בנים אתם לשם אלוהיכם. אבל מתי זה? חיבה יתרה נודעת להם שהוא יודע את זה. מה זה הערך של יהודי? שהוא יודע מה זה יהודי, הוא מבין את הערך של התורה, הוא מבין את הקשר שלו עם הבורא. או, זה חביבים ישראל, זה אחד בעל מדרגה, בעל מעלה, הוא עשיר. אחד שלא מבין מה ההבדל בין יהודי לגוי. זה כמו אחד שיש לו מד שלוש... 50 מיליארד, והוא יודע שיש לו. והוא חי כל ימיו כמו אני בסוף מת. הוא היה אני או אשר? הוא היה אני מרוד. יהודי שחי כל ימיו בלי לדעת מה מעלת התורה, מה מעלת התפילין, מה מעלת השבת, מה מעלת החגים, מה מעלת נשמתו, מה מעלת בוראו, מה מעלת הקשר שלו עם הבורא יתברך. מה השוני ביני לבין גוי? הוא לא יודע? רבותה, אין בזה כל ערך, הוא מסכן. זה עשיר שאינו יודע מה יש לו. אז הוא לא עשיר, הוא עני. רבותיי, להתקרב למעמד הר סיני זה להכיר במעלה שלך, לדעת מה אתה שווה, לדעת מה הערך שלך בתור יהודי. יהודי זה לא לאום. יש הרבה אנשים חושבים שיהודי זה לאום. יש אמריקאי ויש צ'יינה ויש יפנים ויש רוסים ויש יהודים. לא חמוד שלי, ממש לא. שם זה לאום, זה עוד גוי. ועשה חן לכל גוי ומשפטים בלידאום הללויה. אתה יחידי ילידי. אין עוד. ארץ ישראל, שום מקום בעולם לא דומה לה. תכניס את זה לתוך הראש שלך. ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה תמיד, השם דורש אותה. ארץ, שכתוב שמה,
עשיר אבני הברזל ומראה תחצוב נחושת, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ חיטה ושורה גפן תאנה ורימון, עיינות ותרומות יוצאים בבקעה ובהר, ארץ אשר עיני השם לוקח בה מראשית שנה ועד אחרית שנה. ארץ ישראל רבותיי גבוהה מכל הארצות, היא הכי למעלה. מעלתה של ארץ ישראל גבוהה ביותר. מיהודי ידע להעריך מה זה שהוא דורך על האדמה הזאת. יש פה תימנים, יש פה מרוקאים, יש פה פרסים, לא משנה מי. לפני דורות שהם היו בפרס, בתימן, במרוקו, באלג'יר, לא משנה איפה, אם היית מספר לו ארץ ישראל, הוא היה בוכה. בשבילו לחשוב שהוא יהיה פעם בארץ ישראל, זה אפילו אולי דמיון פרוע. מה, אני אגיע לישראל? הוא חלם רק להגיע לפה עם חמור, הצעמות שלו שבורים, עבר דרכים וסכנות, וכשהוא בא לפה הוא יורד על הרצפה ומוריד את הראש למטה ומנשק את האדמה, כי רצו עבדיך את אבניה ואת העפרה היא יכוננו. מה יש לה? תגיד, אתה משוגע, אתה מנשק אדמה? שתוק! הגמרא אומרת, כל מי שהולך 400 בארץ ישראל, 400 בארץ ישראל מוכנים לו עוונותיו. כל מי שנקבר בארץ ישראל כאילו נקבר תחת קרקובו המזבח. כל העם היושב עליה נשוא עוון. אי אפשר לתאר מה זה מעלת ארץ ישראל. אנשים מדברים על עצמאות, תגיד, אתה יודע מה אתה... בסדר, קיבלת מתנה. אתה יודע מה המתנה הזאת? מה, יש לנו מדינה? ולאוגנדה אין מדינה? לא הבנתי. לרוסיה אין מדינה? פורמזה רושה, אתה יודע מה זה? זה רוסי. הם רוצים למות בשביל האדמה שלהם. אמא רוסיה הם קוראים לזה. פורמזה רושה, בשביל אמא רוסיה. הרבה יותר ממך הם נאמנים לאדמה. הם כמו רובוטים הם היו מוכנים למות בשביל אמא רוסיה. אמא רוסיה הם קראו לזה. אז מה? בתור מה אנשים שלא יודעים מה זה תורה מעריכים את עשר אנשים? מה יש בארץ הזה שאין במקום אחר? יש פה נופים, אח שלי, איזה נופים יש בצפייץ? מה אתה בבן תמורה? אין כמו ארץ ישראל. באיזה בחינה? זה משהו אחר לגמרי. רבנו הארי הקדוש אומר על הפסוק נותן נשמה לעם עליה ורוח להולכים בה. אומר רבנו הארי, יש לי שאלה גדולה. זו שאלה בשביל להסביר לנו, כן? למה בארץ ישראל עושים כל יום טוב יום אחד? פסח יום אחד, סוכות יום אחד, שבועות יום אחד, שמיני עצרת יום אחד, חוץ לארץ יומיים, יום טוב שני של גלויות, יום טוב שני של גלויות. יום טוב שני של גלויות, מי שלימד את הגמרא מסכת ביצה יראה שזה תלוי פעם שהיו שלוחים והיו שוששים שלא יגיעו, עושים יומיים. היום למה צריך את זה? אז הגמרא מביאה שם, מנהג אבותיכם בידיכם, אוקיי. אומר רבנו הארי, דע לך. היום יש לנו את התלוח שתיקן אל לילה אמורה. אז למה צריך יומיים? תקשיבו טוב. אומר רבנו הארי, כי מצווה שיהודי מקיים בארץ ישראל את היום טוב, מה שמתקן פה ביום אחד, יום חוץ לארץ, צריך יומיים לתקן מה שמתקנים בארץ ישראל יום אחד. כי ארץ ישראל מעלתה למעלה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אומר רבנו הארי, יש דין, הלכה. מה הלכה אומרת? אחד גר בארצות הברית, והוא בא לארץ ישראל לחג, עכשיו הוא הגיע לשבועות. כמה ימים הוא צריך לעשות חג? יומיים. אבל הוא בארץ ישראל? לא, אתה שייך לשם. אם הוא רווק, כותב מרן הרב עובדיה, יום אחד. למה? אולי ימצא אישה בארץ ישראל שיהיה פה. רגע. אוקיי. ואם רבותיי יהודי נסע מפה לשם, אז הוא צריך לשמור יום אחד מן הדין, אבל הוא עושה יומיים, הוא חייב יומיים להיות כמותם, כדי שלא יזלזל במנהגם. רבותיי, אתם יודעים שאם ישראלי יהודי הגיע מארצות הברית לפה, והיה פה ביום הראשון של יום טוב, ופתאום באמצע היום טוב הוא החליט שהוא נשאר בארץ ישראל. יום אחד. איך זה יתהפך פתאום? מה, להחלטה? אומר רבנו הארי, כי עד עכשיו היה לו נותן נשמה לעם עליה. מי שיש פה, יש לו מדרגה כביכול, לא שבאמת הגיע למדרגת נשמה, יש לו מדרגה שנקראת נשמה, מדרגה גבוהה. ורוח לה הולכים בה, אלה שרק באים לפה לטיול, יש להם רק רוח, אלה שגרים לחוץ לארץ. מדרגה נמוכה. אומר רבנו הארי, ברגע שהחליט להישאר בארץ ישראל, אוטומטית קיבל נשמה, וכבר מספיק לו התיקון ביום אחד. תבינו מה זה ארץ ישראל. זה מטורף. אומר רבנו הארי, ויהיה ואדם ולו הצדיק הגדול ביותר יעשה מצוות בחוץ לארץ, ויהיה יהודי פשוט בארץ ישראל לקיים מצוות, מעלתו של זה הרבה יותר מעלתו של זה, שזה בארץ ישראל וזה בחוץ לארץ. יש לכם מושג מה הערך של זה שאנחנו בארץ ישראל?
יהודי פעם היה חולם להגיע לארץ ישראל, בחלומות הכי גדולים שלו, הלוואי שיזכה. תראו את הדוגמאות של השירים. אוכיל יום יום אשתאה, אני תמיד צופיה, מתי יבוא ויראה? כולם חלמו רק להגיע לארץ ישראל. חלומות. להגיע לכותל המערבי. זה בכלל היה חלום שוואו. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, אנחנו בארץ ישראל? ברוך השם. יכולים להגיע לכותל המערבי? בן רגע. איך אנחנו נכנסים שם? בהתרגשות? ממש לא. צערנו. שבוע הבא, בעזרת השם, זה פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי. ל"ג בעומר. הענק הזה. ההילולה הגדולה. ואיך אנשים עולים למירון? איך אנשים עולים למירון? רגיל, מה עוד? הוא עד למעלה, יורדים. אור החיים הקדוש, שאין לנו סיכוי רק אפילו לחשוב מי זה היה האיש, כמה קדוש וכמה נורא היה, עד שכל גדולי הצדיקים אמרו עליו, הלוואי, הלוואי, ונצליח שהנשמה שלנו תהיה טהורה כמו שגופו של אור החיים היה טהור. אי אפשר לתאר מזה אור החיים הקדוש, אי אפשר לתאר. ואור החיים הקדוש, רבותיי, שהיה מגיע למרגלות הר מירון, להגיע לציון של הרשב"י, הוא היה יורד מהחמור, וזה לא כמו היום, אין כביש, זה הר. לא היה כביש, זה הר, הכל אבנים. הוא היה זוחל על ארבע, ועולה למירון, והיה בוכה כל הדרך וצועק, איך נעלה למקומש להבת שלבת. הוא היה מזדעזע, כביכול שהוא לא ראוי לעלות לשם. תבינו, מה זה מדרגה של ארץ ישראל? מה זה מדרגה של צדיק שנקבר בארץ ישראל? כמה כוח יש לארץ הזאת? אנחנו צריכים להיות שמחים מאוד שזכינו להיות בארץ ישראל. על כל צעד ושעל. המקום המקודש ביותר. אבל, מאידך, צריכים לדעת שגם האחריות בארץ ישראל היא הרבה יותר גדולה. כי זה פלטרין של מלך. זה כמו ארמון המלך. אינו דומה, רבותיי, מי שעושה מצווה בחוץ לארץ, עושה מצווה בארץ ישראל, נכון? וגם אינו דומה עושה עבירה בחוץ לארץ, עושה עבירה בארץ ישראל. כאן זה הרבה יותר חמור. זאת אומרת, אני צריך להבין, רבותיי, שיש לי הרבה מה להרוויח, זה הרבה מה נפסיד. אני צריך להבין כמה אני גדול. כי מי שיש לו מיליון דולר ולא יודע שיש לו מיליון דולר, אז הוא לא עשיר, הוא אני. מי שיהודי ולא מבין מהי מעלת יהודי, אז במה היהדות שלו מתבטאת? בשבילו זה עוד לאום. הוא לא יודע, בשבילו זה עוד אבן. אבן יהלום, זה עוד לעוד אבן. יש שם כל מיני אבנים, צבע אדום, צבע ירוק, עוד אבן, אח שלי. טיפש, האבן הזאת שווה 250 מיליארד. אתה הבנת את זה? אין מחיר לנשמה של יהודי. אין מחיר, רבותיי, לנשמה של יהודי. אין מחיר למצווה שאתה יכול לקיים בעולם הזה. כי אחרי המוות, בר מינן, שאדם נפטר גם ייתן מיליארדים, לא יוכל לקנות באפילו מצווה אחת. כל חללי דעלמה, כל העולם לא יוכל לקנות עוד מצווה אחת. אז אם אנחנו נבין, רבותיי, שאנחנו עשירים עכשיו, שכל כאן יכול לקיים מצווה, כל מילה של תורה זה מצווה, כל קריאת שמע זה מצווה, כל הנחת תפילין, כל מילה של תורה, כל חסד, כל הארת פנים לזולת, כל... הלו, אתה תתחיל להעריך. כשאתה תעריך, אתה תעשה. חוסר הערכה, רבותיי, זה הדבר הכי נורא שיש עלי אדמות. יש אדם, רבותיי, שיש לו את האישה הכי טובה עלי אדמות, והכי יפה שיכולה להיות, אבל הוא לא מעריך אותה. יש לו או אין לו? אין לו. אתם יודעים, אתה מתחיל להעריך? שחס ושלום יום אחד היא לא תהיה אצלו. רק אז הוא יתחיל לתקות ויגיד, אני תמיד טוען. למה אנשים, כן, סיטואציה לא נעימה, בר מינן, שפתאום האבא שלהם או האמא שלהם נפטרת, הם בוכים ברורים. מה אתה בוכה? פתאום עולה לו בראש כל מיני תמונות. פתאום עכשיו הוא מעריך את אבא ואמא שלו, ועכשיו הוא מתחיל להצטער על כל מיני דברים שהוא אמר להם לא במקום, והוא לא התנחס אליהם נכון, והוא לא כיבד אותם מספיק. למה? כי הם היו מובנים מעליהם אצלו. אבא שלי. פתאום הוא איננו, וואי, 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 וואי. כל מיני רגשות צפים לך וחונקים לך את הגרון. אם זה אבא שלו, אם זה אמא שלו, ואם זה בר מינן עם אשתו. להעריך? לא צריך לקרות שיהיה שחור. אח שלי, חג שבועות מגיע, חג שבועות מתקרב, קיבלנו תורה והולכים לקבל עוד הפעם, כל שנה קבלה מחדש. אני רוצה לעבוד טהור. אני רוצה הפעם לבוא עם הערכה, מה זה תורה? עד היום לא הערכתי. אני עכשיו רוצה להעריך.
אני חושב שאני רוצה להעריך את עצמי, מי אני? שאני בנו של מלך. אני אותו אחד שהמלך בחר בי לתת לי את התורה, ואני שמח מאוד במתנה הגדולה הזאת שקוראים לתורה, שזה המתנה הכי גדולה שיכולה להיות על האדם הזה. לא לחיות בנדמה לי. אבל אתה אפשר לחיות בנדמה לי. דמיונות, אין להם סוף. אנשים מדומיינים, חושב שיהיה לי מיליון דולר, אני אהיה מאושר, אך שלי תראה תהיה מאושר. כסף לעשות לך מאושר. שיהיה לי בית כזה. החיים בעולם הזה, רבותיי, הם פטה מורגנה. כן? אתם יודעים, משה, שם הכתוב שבהר סיני, אמר להם, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, אם לאו שם תהיה כבורתם. מה זה שם תהיה כבורתם? מי שיש לו תורה, אז התורה מלמד אותו להסתפק במועד וליהנות ממה שיש לו. להעריך את מה שיש לו וליהנות ממה שיש לו. מי שאין לו תורה, כל החיים הוא מחפש את מה שאין לו. אז תמיד הוא חושב שהאושר נמצא איפה? שם. שהוא מגיע לשם? לא, שם. זה פטה מורגנה. אתה הולך במדבר, אתה רואה מרחוק תמיד מים. כמה שתלך, לא תמצא את המים לעולם. זה כמו כלב. אתם ראיתם פעם כלב גור שנולד? הוא רואה את הזנב של עצמו זז. מי זה זה? אני חייב לתפוס אותו עם משהו. מה הוא משגע אותי? הוא תפס את הזנב? לא. הוא אומר, חכה, חכה, הפעם לא הצלחתי רגע. אני שואל, הוא יתפוס פעם את הזנב? הוא יכול, אתם יודעים למה? כי כשהוא זז, גם הזנב זז. אז אתה לא יכול לתפוס. אדם שרודף אחרי הזנב שלו, אחרי התאוות שלו, זה כמו אחד שרודף אחרי הזנב שלו. אתה לא תפוס אותו לעולם. זה מרחק. שם תהיה קבורתם. אם לא תקבלו תורה, הקבורה תהיה שם. שם, בשם הזה, כל הזמן אתה תחשוב שם הטוב, שם הטוב, שם הטוב, אתה לא תגיע בחיים שלך לטוב. אבל מי שמקבל תורה, מי שמקבל תורה, מי שמקבל מצוות ולומד מהתורה איך לחיות נכון, איך להעריך את מה שיש לו. איך להגיד תודה על כל דבר לבורא ושום דבר לא מובן מאליו. אתה אוכל תפוח, לא מובן מאליו. רגע, תגיד לי מה, אתה גמל? רגע. אתה מרשה לי לאכול ריבונו של עולם, אמן לה, אתה בראת איזה השתבח שמך לה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי עץ. אתה יוצא עוגה? שנייה, שנייה, שנייה. אתה שאל רשות. השתבח שמך איזה עוגה. בורא מיני מזונות. יוצא לאכול לחם, פיתה. תאו לי ידיים. שרגישה זו עד יד ידיים, המוציא לחם מן הארץ. סיימת? ברכת המזון. תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. נודה לך השם מכל שכלת ארץ חמדה טובה ורחבה. על הארץ ועל המזון. הלו, בן אדם! שום דבר לא מובן מעיניו. מקבלים ערך. מי שחי בנדמה לי רבותיי, יכול להפוך כל עלי נידף. יש פה שיטים. רודף אותו כל עלי נידף. אין פה שום דבר. בסך הכל חתול, דרך על הלך. אי ולא. אין פה כלום, אח שלי. אתה מדומיין. אתה מדומיין. אני אספר לכם סיפור. פעם, בפולין, היה שתי ילדים, אתם יודעים, בזמנם, ילדים לא היה להם מקופלת ופסק זמן ווואפלה רבע לשבע, עוד מעט יעשו רבע לאחד עשרה, כל מיני שעות. לא היה. תראו במרן, בשולחן ערוך, מה מחלקים לילדים בערב פסח? כליות ואגוזים. תן להם לגלל כליות ואגוזים. מי אוכל דברים כאלה? פעם ילד קיבל תמר? תודה, זה מתוק. מי אוכל תמר היום? איך הוא אמר לי מה אוכלים היום? רולאפ. הוא סיפר לי, אומר, מותחים גומי ואוכלים. מה אתה אוכל גומיות? אתם נורמלים. הילדים שמביאים לילדים שלהם חמצוצים. רבותיי, זה רעל. אני לא יכול לראות את זה. מילד שלי מביא את זה הביתה, אני מפרק אותו. תגיד לי, מה אתה מביא את זה? זה לא יודע בפנים מה יש נפט, לא, תעלת סואץ בפנים, גיהנם, מה אתה מביא לי את זה? איך אתה אוכל את זה? שכאלה, אוכלים, חבילות, משוגעים, אתה יודע כמה סוכר, כמה רעל, מה אתה, איזה צבעים עם זרחן, שלא נדע. אחר כך כואב לו פה, כואב לו שם, מה אתה עושה? מה אתה חסר על הגוף שלך? מטורפים! בקיצור, רבותיי, שני הילדים האלה מצאו שק מלא אגוזים, בשבילם זה שלל, שק מלא אגוזים, וואו, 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 וואו. מצאו שק מלא אגוזים, מה עושים? בואי נבוא מהר, מברח, נחלק את זה בינינו לפני שעוד מישהו ישים את העין, ייקח לנו את זה. איפה נחלק את זה שאף אחד לא יוכל לראות אותנו? מה המקום הכי מתאים? אתם יודעים מה אחד אמר לשני? שלא ימי. אני אומר לך, אין מקום יותר מתאים מי? זה לא כזה נעים, אבל אין מה לעשות. אומר לו, מה המקום? אומר לו, השטיבל תאירה. מה זה? השטיבל תאירה. שטיבל זה חדר. חדר תארת המתים, בתוך בית הקברות. מי יבוא לשם? רבותיי, הם לוקחים את השק, רצים לשם, נכנסים לתוך החדר שזה קומטרים את המתים משם המקווה, סוגרים את הדלת, ורוצים לחלק את השלם. אבל כשהוא סוגר את הדלת,
איך שהוא עוזב אותה, היא נפתחת חזרה. יכול להיות פה מישהו שיקלוט אותנו, מה עושים? שלומי, מה עושים? מוישי, שמע, יש לי רעיון. סגור את הדלת, שני גוזים מתחת הדלת ולחץ, הם יחזיקו את השלוט יפתח. ככה, שימו אותם ככה כלפי חוץ. טוב. שם, וואלה, תגאון. הם יושבים, והם מתחילים לחלק את הגוזים. שלומי אומר למוישי, אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך, אחד שלי. מרחוק, היה אחד מחברה קדישה. שומע רכשושים מאיפה של המתים. אני חייב לראות מה זה שם. ומי סגר את הדלת? הוא מגיע לשם, הוא רואה הדלת סגורה. מי סגר אותה? הוא שומע, אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך, אחד שלי. הוא נכנס ללחץ, הוא אומר, אימא לי. איך תדע, המזיקים באו לחלק את הנשמות של העיר. קחו את כולם. מה עושים? איזה פחד. רץ לעיר, היה שם איזה אחד ג'לוב מקרר המנה. נותן למישהו בוקס, בוקס ראשון הוא מת, מכה שנייה זה התעללות בגביע. אמר לו, תשמע, אם אתה מוכן לבוא איתי לבית הקברות, אתה מוכן לגרש שדים? אמר לו, אני מגרש השדים, המזיקים, מי שאתה רוצה. יש כסף, אני גרש מי שאתה רוצה. גם את חמתך אני גרש. אמר לו, טוב, בוא איתי, בא איתי, בא איתך, לא פחד מאף אחד. הוא לא מפחד, רגע. מגיעים לבית קברות, אמר לו, תקשיב טוב. אחד שלי, אחד שלך, אחד שלי, אחד שלך, אחד שלי, אחד שלך. אמר לו, נו, תפרוט. אבל שנייה, תן לשמוע. תן לשמוע, הוא רועד, הולך למות. הוא ואלה, הילדים כבר היו לקראת סוף הספירה. אחד שלי, אחד שלך. העומד בחוץ, אמר לו, כנס, מה שנייה, תן לשמוע, רגע, נראה מה הם אומרים. פתאום שלומי אומר למשי, תגיד, מה עם השניים מאחורי הדלת? אלה השתובבו פה, בחרו הביתה, כל עוד נשמתם בא. השתיים מאחורי הדלת, שתי אגוזים, מה הוא הבין? יקחו אותם עכשיו, מחו הביתה. הבנתם מדמיון אפשר להגיע לאן? שתי ילדים, אח שלי, לא עושים כלום. יש להם אגוזים בידיים. אין להם אפילו רימון הלם, אין להם כלום. מה? אימאלה, אימאלה. ורדף אותם כל עלי נדף. מי שלא חי, רבותיי, אמת, מי שחי בדמיונות, יכול להגיע עם הדמיון שלו עד לירח. אבל לא דובים ולא יער. תורה רבותיי זה, הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני. יושבים רבותיי, יושבים, יושבים, ממוצקים על הקרקע, עם רגליים על הקרקע, עם ידיעה, עם בהירות, עם הבנה, עם חיים מתוקנים. שכל אחד מאיתנו רבותיי ידע, אם לא נדע להעריך את עצמנו, קודם כל אף אחד לא יעריך אותך. מי שלא מעריך את עצמו לא מעריכים אותו. תלמד להעריך את עצמך בתור יהודי. תדע לך, את האדמור מצאנז שאלו, ובזה אני אסיים, שאלו את האדמור מצאנז, יש אצלנו בשכונה איזו משפחה שקוראים לה רייך, הם חסידי צאנז, והוא היה מאוד מקורב לרב מצאנז, אז מישהו שאל אותו, כזה תלמידים שלי שאל אותו, תגיד, יאי לך, שמעת פעם איזו התייחסות מהרב מצאנז ליום העצמאות? אז הוא אומר, כן, מה הוא אמר? אז הוא אמר, אני אגיד לך, הוא אמר שאנחנו צריכים מאוד להודות לקדוש ברוך הוא ביום הזה שיש לנו מדינה, שאנחנו יכולים להניח פה תפילין בשקט. ולשמור שבת, ולעשות מצוות, לא כמו ברוסיה שרדפו אותנו, או כמו בכל מיני מקומות בעולם. אפשר לשמור תורה ומצוות, אפשר לעשות מניין בית הכנסת, אפשר לעצור אותך. הלו, זה שווה מיליארדים. אנחנו דורכים על האדמה שדרכו באבות הקדושים, שהתחננו לבוא לכאן. אז ברור העולם יעזור לנו שבאמת נזכר רבותיי להעריך את עצמנו, להעריך את התורה, להעריך את ארץ ישראל, להעריך את המצוות, להעריך האחד את חברו. שנזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן, וזכו ימצאו.